לילדים. שלום. תגידו שלום לעוזה. עוזה, את יודעת, עדי סיפרה לי שהיא מכירה את כל השירים של פרפר נחמד. שנעשה לה מבחן? כן. בואי, עוזה תתקרבי אליי קצת. תעמדי פה בדיוק ככה שאני אוכל לראות אותך. נקווה שלא יהיה לנו גשם, לא היום ולא מחר, לפחות כדי שלא נצטרך לשיר את השיר הזה רטובים. אבל עכשיו אפשר לשיר אותו כאילו. מוכנה עוזה? ילדה אחת ומטריה אחת יצאו בגשם לטיול נחמד, פגשו בקצה השביל ילדה בתוך מעיר שלא הייתה לה מטריה. אמרו לה בואי איתנו, יבש אצלנו ויש אצלנו מקום. אמרו לה בואי איתנו, יבש אצלנו ויש אצלנו מקום. עוזה, את רואה איך שהילדים עושים את המטריה עם האצבעות שם? איזה יופי. כמה זה 1 ועוד 1, עוזה? 2. ילדים, כמה זה 1 ועוד 1? אז כמה ילדות יש לנו עכשיו? 2. עוזה שרה לבד על 2 ילדות. מוכנה? 2, 3. 2 ילדות ומטריה אחת יצאו בגשם לטיול נחמד, פגשו בקצה השביל ילדה בתוך מעיר שלא הייתה לה מטריה. יופי עוזה! אמרו לה בואי אמרו לה בואי איתנו, יבש אצלנו ויש אצלנו. עדי, הילדים שלך ילדים טובים? ילד אחד, ילד טוב? והוא תמיד הולך לישון כשאומרים לו? אז את יודעת מה? תשאירי לו את השיר הזה. במיטה אחת לא כל כך גדולה 4 שובבים, טרללללה אמר הקטן בואו נתגלגל ומי שנופל נופל וגילגול וגילגל והופ שובב אחד. מי אוהב לצייר?